רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, הקדוש ברוך הוא גומר את כל מעמד הר סיני, כל המראות נבואה הנוראים הללו, ואיך מתחילה פרשת משפטים? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי ששנים יעבוד, ובשביל תצא לחופשי חינם, אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם בעל אישה ויצא אשתו אמו, אם אדוני ויתן לו אישה וילדה לו בנים, ובנות האישה וילדת יהיה לאדוני, והוא יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, תגיד לי, ואחר כך, כי יגח שור איש את שורהו, כי יפתח ישבור, כי יכרה. איזה בור, איזה שור, איזה עבד עכשיו. בואי נה, אתה יודע איפה אני מונח? מה אתה מביא אותי? בואי נה, זה העולם הזה, מה זה מעניין אותי? דבר איתי על תבילות, על גלגולי שלג. על, אני יודע מה, על, על, על קבלה, על עניינים עליונים ונוראים. מה אתה? תורה, תכניס לי עכשיו. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעם ישראל, חברים יקרים. נכון. ראית מה יש בשמיים? ראיתם לאן אתם יכולים להגיע? אבל תזכרו שלהגיע לשם זה מתחיל מלמטה. מי שידע לשמור על חוקים וכללים של בן אדם לחברו, יוכל להגיע למעלה לשמיים. תזכרו, אני עושה לכם פה הפסקה. אתם לא מלאכים, נכון שראיתם הנעשה למעלה, אבל תזכרו איפה אתם נמצאים, תהיו על הקרקע, אתם נמצאים בין בני אדם, ובין בני אדם צריך לדעת להקפיד על מסע ומתן באמונה, לא לגנוב, לא לשקר במשקל, במידה ובמסורה, אתה מוכר במקולת, מישהו קונה אצלך, אלו, לא לתת לו פחות ב-10 גרם, ולא גם לא בגרם אחד, מדויק, החפץ חיים היה לו מקולת, הוא סגר אותה, הוא פתח מקולת, הוא סגר אותה. כל מי שהיה בא אליו, הוא היה נותן לו תמיד 10-15 גרם יותר. שלא יהיה לו ספק גזל. אתם יודעים למה הוא סגר את המקולת? כי הוא היה נותן לכולם יותר, וזה יוצא לו המון כסף. וגם יום אחד אישה אחת שכחה אצלו מלח, הוא היה בוכה. הוא אמר, מי לשכח אצלי את המלח? שלא יהיה לי גזל. כל בן אדם שכח אצלו מאותו יום בחנות, נתן לו שקית מלח, מתנה, אולי זה הוא. אמר, נגמר לי הכסף, סגרתי את החנות. אתם מבינים על איזה? מה הולך כאן? הם הבינו מה זה חומר אישור של גזל. הם לא פחדו מהרשויות, מהשופטים, מהמשטרה. הם פחדו מעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים.